בוקר טוב. הבוקר, 25 לפברואר 26, אני עם אלוף משנה בדימוס מודי בן שח בביתו בגני יהודה שבסביון. מודי היה במלחמה מ"פ בקורס מ"כים של גולני בגדוד 17 בזק. נלחם ברמת הגולן והשתתף בקרב לכיבוש החרמון, בהמשך מפקד סיירת גולני ובמילואים מפקד סיירת חטיבתית של חטיבה 409 551 של הצנחנים. סיים את שירותו בדרגת אלוף משנה, סגן מפקד אוגדה 98. מודי, ספר את הסיפור שלך, היכן נולדת ומתי, בבקשה. נולדתי במרץ 51 בחיפה. אבי היה איש צבא קבע, אבנר, מג"ד. אמא שלי הייתה אחות. הרקע של המשפחה מהצד האבא, אנחנו מגדרה, הגענו ארצה עם הבילויים בסוף המאה ה-19, והצד של אמא שלי הגיע לפני מלחמת העולם השנייה מבלרוס. אבא של סבא שלי, יעקב שחביץ', שגר בפוניבץ' שבליטא, בשנת 1867 כתב מכתב שלדעתו הפתרון ליהודים הוא להיות עיקרים בארץ ישראל. הוא פרסם את זה בעיתון המליץ שהתפרסם בוורשה, שזכה לעדים רבים. במשך השנים הוא קנה אדמות בארץ, ובסופו של דבר עלה עם משפחתו ועם אמא שלו ארצה, בהתחלה לפתח תקווה ולאחר מכן לגדרה. ובעצם המשפחה היא משפחה סבתא של סבא שלי קבורה בגדרה, ולאחר מכן כולם משם. הם לא היו עם הבילויים, אבל הם עלו במקביל אליהם. הבילויים היו סטודנטים שהגיעו מחרקוב, והם היו מאזור ליטא מפוניבז'. הם היו בעלי רקע שונה, דתי יותר, אבל באו להתיישב בארץ ישראל ולאבד את האדמה. הם עלו לארץ מטעמים ציוניים. ציונים לגמרי. אבא שלי שגדל בגדרה, כל חייו עסק בעניינים לאומיים. הוא היה מדריך של מכבי צעיר בביירות, בדמשק, בשליחות. לאחר מכן היה בבריגדה, וכשהשתחרר קיבל כמתנת שחרור מהצבא, הוא קיבל תחנת דלק בבאר שבע, וזה בעצם סימל את כל העסקים המשפחתיים שלנו להיות בענייני אנרגיה, שזה כמעט עד היום. גם הוא עסק באנרגיה, גם אני עסקתי בענייני אנרגיה, דלקים וכו'. אמא שלי, כפי שאמרתי, לאמא שלי קראו נחמה. הם היו ממשפחה ציונית בבלרוס. סבא שלי ניהל את בית הספר תרבות בעיירה שלהם בדוד הרודוק, שזה דרום בלרוס ליד פינסק. ובשנת 36 הם עלו ארצה, כי סבא שלי הרגיש את האדמה בוערת תחת רגליו. עלו ארצה ממניעים ציוניים, התיישבו בחיפה וגרו כל השנים בחיפה. אבי שליווה שיירות במלחמת השחרור לירושלים, ואימי שהייתה אחות בהר הצופים בירושלים, נפגשו שם, ואני נולדתי כבן בכור למשפחה בשנת 51.
ילדות. איפה גרה המשפחה? המשפחה גרה בשיכון צבא הקבע בגבעתיים, לאחר מכן עברנו לרמת חן. אבא שלי עבד כל השנים בבאר שבע, היה נוסע באוטובוסים לבאר שבע לעסקי הדלק, שעם לידתי פחות או יותר התחילו להתפתח, וככה הכל חייו. אנחנו גדלנו, כמו שאמרתי, בגבעתיים וברמת חן, כאשר כשהייתי בן 14, למרות שנרשמתי לבית ספר המוזיקלי תלמה ילין, מישהו סיפר לי שיש פנימייה צבאית, ישר נדלקתי ועשיתי סוויץ' ועברתי לפנימייה הצבאית, ששם הייתי בעצם מגיל 14 עד 18, פנימייה צבאית שליד בית הספר הריאלי בחיפה. לפני שאנחנו נכנסים לתקופה של הפנימייה, בואו נחזור טיפה אחורנית לילדות ברמת חן. איזה בית ספר עממי היית, מה זכרו לך מהתקופה שלפני הפנימייה הצבאית? בית הספר ברמת חן היה בית ספר של ילדים טובים, היה בית ספר טוב, מיטיב, אני זוכר אותו מאוד לטובה, גם את החיים החברתיים, גם את הצופים, אבל היה נראה לי הצפי, אורח חיים משעמם מדי, בכדי ללכת ולהמשיך באופן נורמלי, ללכת לבליך, כמו כל השכנים שלי, נראה לי משעמם וחיפשתי משהו אחר. בהתחלה חשבתי שאני אלך אחרי הנטיות המוזיקליות שלי ואלך לתלמה ילין, אבל ברגע האחרון זה השתנה ועברתי לפנימייה הצבאית. זה היה מקובל באותה תקופה? מה? תאימות לעבור לפנימייה הצבאית. בין טובים כזה, פתאום הולך לפנימייה הצבאית, בחיפה. לי זה נראה מאוד מאוד הגיוני. אמא שלי למדה גם בריאלי, וסיפרה לי על זה סיפורים שמאוד משכו את ליבי. אני גם חשבתי שכבן למשפחה מצליחה מבחינה כלכלית, וכבר אז זה הסתמן ככה, אז כילד חשבתי שכמשפחות שמצליחות כלכלית צריכות לשלוח את הילדים למשימות לאומיות, וככה בפירוש זה מה שחשבתי, ובגלל זה בין היתר הלכתי לפנימייה הצבאית. מה עוד שהסיפורים על הצבא, סיפורי 101 שהתחילו להתפרסם באותו זמן, מאוד משכו את ליבי ומאוד עוררו אותי וסקרנו אותי, וזה נראה לי חיים מלאי תוכן, מה שאכן התגשם. כלומר החיים היו מלאי תוכן, מלאי ערכים, מלאי הקדשה לדברים שהם מעבר לצרכים היומיומיים, ובסך הכל למרות הקשיים שהיו בדרך, אני חושב שזה היה נכון, גם מהבחינה האישית ובעיקר מהבחינה הלאומית, העובדה שהלכתי לפנימייה הצבאית. יחד איתי נרשמו 1,000 אנשים לפנימייה אז, זה היה כמות מאוד גדולה של אנשים. הימים היו שנת 64, 65, לא היה איזו הרגשה מיליטריסטית במדינה או הערצה של הגורמים הצבאיים, אבל כמו שאמרתי, אני הבנתי כבר בגיל צעיר שהמדינה שלנו היא בצרות ביטחוניות, ושהנוער הטוב צריך ללכת ולהקדיש זמן לצבא. זה מה שחשבתי, הייתי כזה ילד לאומי, וגם החינוך בבית היה כזה, וגם החינוך בסביבה היה כזה, זה היה המשך. אז כמו שאמרתי, 1,000 איש נרשמו לפנימייה הצבאית, היו בחינות מאוד קפדניות, כולל בחינות גופניות,
לא האמנתי שאני אתקבל, אבל בסופו של דבר התקבלתי. בבקשה? היית ספורטאי בילדות? לא הייתי ספורטאי, לא הייתי הכי טוב אפילו לא בכיתה, בשום דבר, לא הייתי חלש, אבל זה לא היה עניין שמאוד משך את ליבי, הספורט. וכך מצאתי את עצמי לאחר כיתה ח' בחופש שבין השנים ח' לחמישית, חובש את כיסא של חודש ההכנה בפנימייה, עם עוד 70 אנשים שהפכו במשך השנים להיות חברים שלי, יותר ברמת אחים שלי. והימים שם של בית הספר הריאלי והפנימייה מאוד מילאו את ימיי ועשו אותם ימים מלאי תוכן ומלאי משמעות. הימים בפנימייה היו ימים קשים מאוד מבחינת הלימודים. היה פער גדול בין רמת הלימודים של הבית ספר שממנו באתי ברמת חן לבית הספר הריאלי. היה חסר לנו גם הרבה חומר, למדנו ערבית בחופש, אנגלית בחופש, מתמטיקה, והגענו עם פער די רציני שהיה קשה מאוד להשלים אותו בשנים הללו. גם לא היה לי כל כך ראש ללימודים בשלבים הראשונים, אלא דווקא העניינים הצבאיים שהיו בפנימייה מאוד משכו את ליבי. מאוד אהבתי את האימונים בפנימייה, את הניווטים, את הכושר הגופני, את אורח החיים הספרטני במובן מסוים. זה מצא חן בעיניי, ומאוד מצאתי גם עניין בחיים החברתיים שם. החיים בפנימייה היו חיים מאוד אינטנסיביים. היינו מגיעים הביתה פעם בשבועיים 3 לסופי שבוע. היה לנו אפטר בימי שלישי בשבוע. הלימודים היו יחסית קשים. גם הקטע הצבאי היה לא פשוט, הקטע הגופני. קיצור, זה היה ימים מלאי אתגרים מתמשכים במשך כל 4 שנים, וכל זה גם ברמת התמודדות של אדם שלא רגיל שלא להיות בבית, אבל לומד לחיות לבד במקום שמצד אחד הוא מלא ערכים, גם בפנימייה וגם בבית הספר הריאלי, עם מורים ומפקדים שהיה הרבה מה ללמוד מהם, והיו דמויות מאוד מחנכות שמאוד עיצבו אותי ואת יתר המחזור שלי, המחלקה שלי, בצורה שאולי לא כל כך מקובלת היום. היו איתך חבר'ה שהגיעו איתך מרמת חן לפנימייה? היה איתי עוד בחור שהגיע איתי, עודד ארבלי, מינסטרברגר, שהוא היה בעצם זה שאמר לי בוא לפנימייה, תבוא לפנימייה, הצונחים שם בשביעית. הוא אמר לי, וזה הדליק אותי, וישר זנחתי את המחשבות על מוזיקה ועברתי לדברים אחרים. כמו שאמר לי המדריך שלי בצופים, תכתוב קנטטה לשני רובים וקלצ'ניקוב, אולי ככה תשלב את החיים המוזיקליים עם הצבעים. זהו, החיים בפנימייה היו חיים, כמו שאמרתי, אינטנסיביים. לקראת השמינית הרבנו יותר לעסוק בעניינים צבאיים,
ניווטים, מסעות, אימוני מחלקה, תרגילי ירי רבים, וגם התחלנו להבין את כובד האחריות. האמת היא שהמחזור שלי, כשהיינו בשביעית, או אפילו בסוף השישית, מח"ט גולני, שהיה אז קוטי אדם, יצר קשר עם המחזור שלנו, והתחיל לטפח אותנו, ובצירוף מפקד המחלקה שלנו, אילן קוגוס, שגם הוא היה מגולני, אז בעצם גורלי האישי היה מוכתב כבר מהשישית שביעית לכך שאני רוצה ללכת לגולני. למה ללכת לגולני? כי לא רציתי ללכת ליחידה של מתנדבים, זה נראה לי קושי פחות מדי, חשבתי אז שאני יאנוש קורצ'אק ואני אחנך את הדור הבא ואני דמות חינוכית, וחשבתי שאני מעדיף לעבוד עם ישראל, מה שקראנו אז ישראל השנייה, עם נוער שמתקשה דווקא, עם נוער שלא רוצה ללכת לצבא. זה נראה לי האתגר המתאים לי, שבאתי כמו שאמרתי ממשפחה מוצלחת מבחינה כלכלית ועם חינוך, וחשבתי שזה הדבר הנכון לי לעשות באותה תקופה, והיה ברור לי שאני הולך לחיל הרגלים והולך לגולני. קוטי אדם, כמו שאמרתי, ששמר על קשר עם המחזור שלי, גם טרח לאפשר לנו בחופשות להדריך בבח של הטירונים. מהפנימייה אנחנו באנו לימים שלמים, לסופי שבוע, ועשינו את זה, שיעורים, דברים שהכינו אותנו בצורה טובה יותר לקראת הצבא. מודי, אתה בפנימייה ב-67, כשמלחמת ששת הימים, כן. אתה בכיתה י' אם אני זוכר, כן, כן. מחשב נכון? נכון. כשהייתי בשישית, ביום שהיה צריך להיות בו בחינה בתנ"ך, פרצה מלחמת ששת הימים. ברור שמלחמת ששת הימים השפיעה עליי ועל העם בישראל בצורה מאוד משמעותית. עד היום אנחנו סופגים את ההדים של אותה מלחמה. מאוד התרגשנו מהניצחונות של הצבא, מכיבוש הכותל, מכיבוש רמת הגולן, מכיבוש סיני. היינו כחולמים, ומאוד הצטערנו על כך שהמלחמה הגדולה של חיינו כנראה כבר לא תקרה, ושאנחנו הולכים בעצם להיות בצבא שהוא צבא שלא ילחם. ככה חשבנו אז. הייתה לכם איזו פעילות בתור נוער? כן, מילאנו שקי חול? מילאנו שקי חול בבית שאן, אבל בעיקר עקבנו אחרי הדברים. בעיקר עקבנו אחרי הדברים והתעניינו, והיינו ליד הטרנזיסטורים כל הזמן, והתפעלנו מהמלחמה. וכמו שאמרתי, היה בנו הרבה צער על כך שאנחנו פספסנו את המלחמה הגדולה שלנו. זה די ברור מאליו, אבל אתם בחינוך צבאי. כן. צבא, כן. זה לא רק ביטחון, זה גם מלחמה. והנה המלחמה עברה ואתם בשישית. נכון. אבל החיים כמובן התנהגו אחרת, ומלחמת ההתשה שפרצה די קרוב למלחמת ששת הימים, המשמעות שלנו תפסה אותנו די בצורה מיידית. אחד החברים מהבית ספר שהחליט להתגייס, לעזוב את הבית ספר ולהתגייס, נהרג על ידי צלף בתעלה, מה שהבהיר לנו שזה לא רק משחק. ומצאנו את עצמנו מתגייסים
לאחר תום השמינית, לתוך מציאות של מלחמת התשה קשה. קוטי אדם שהיה מח"ט של גולני, ואנחנו התגייסנו לגולני, למד בצורה יסודית את הלקחים של המחזורים שלפנינו, והחליט שהמחזור שלנו הולך לעשות מעין טירונות של 4 חודשים במסגרת סיירת גולני, ואז מצאתי את עצמי בתחילת הצבא בסיירת גולני עם צוות של 17 חברים נוספים מהפנימיה שלנו ומהפנימיה בתל אביב שהלכו לגולני. שם עשינו השלמה של אימון הפרט, וקיבלנו גם ניסיון צבאי ראשון, כי בסוף החודשים האלה אנחנו היינו שבוע בסיורי בוקר בבית שאן, ונתקלנו כמעט כולנו, נתקלנו שם. מודי, רגע, אני רוצה להחזיר אותך טיפה לגיוס עצמו. אתה מתגייס לגולני, כמו שאמרנו, זה לא חיל התנדבותי, בטח שלא באותם הימים, בלי לפגוע באף אחד, איך קראו מאו. ואתה בן טובים, בוגר הפנימייה, מגיע לגולני. איך היו, לא יקרא לזה חבלי קליטה, אבל ההסתגלות שלך לגולני, המדריכים בטח ברמה הרבה יותר נמוכה מכם, המפקדים, המ"כים, ספר לי קצת. קוטי אדם בחוכמתו לא גייס אותנו ישירות לגולני. אנחנו הלכנו ל4 חודשים לסיירת. הסיירת הייתה שמורת טבע, הייתה מורכבת ברובה ככולה מקיבוצניקים והתיישבות עובדת, מחזורי אוגוסט של עירונים, והרמה האינטליגנטית שם הייתה גבוהה במיוחד, והכניסה שלנו הייתה חלקה ונוחה, ואפילו הייתי אומר נעימה לצבא. ורק אחרי 4 חודשים, אחרי שגמרנו להתחכך בפעילות המבצעית, שכמו שאמרתי כללה סיורי בוקר בבית שאן, כללה מערבי לילה ברמת הגולן, כללה חדירה בירדן כדי שנקבל ניסיון מבצעי, כללה שבוע בתעלה, הייתי במזח בכפר. בשבוע הזה חטפתי כמות הפגזות מהרציניות ביותר במשך חיי. כולנו באותו שבוע היינו בנפרד, לא יחד. קיבלנו ניסיון מבצעי פר אקסלנס, והיינו בשלים לעזוב את הסיירת ולעבור לגדודים. שם היה אמור להיות ההלם התרבותי, שהוא אכן קרה, אבל הוא היה מאוד מאוד צפוי, והיינו מאוד מאוד מוכנים. הקליטה שלנו גם שם הייתה נוחה. אני הצטרפתי לפלוגה בית גדוד 51, פלוגה שהייתה פלוגה רובעית בגדוד הבוקעים הראשון. המג"ד היה דוד כהן, המ"פ היה תכף אני זוכר. אני הצטרפתי לגדוד 51 לפלוגה בית בתור ממקף. רצה הגורל והסמך מ"פ של הפלוגה היה בחור בשם שלמה כהן, שהיה קודם סמל בפנימייה, והכרתי אותו. גם כן הכניסה הייתה יחסית קלה, לא שלא היה לי כמו לכל ממקף אחר בגולני בפלוגה רובעית בוקר ראשון, שאני קם בבוקר להקים את האנשים להתעמלות הבוקר, את המחלקה שלי, ואף אחד לא קם, אף אחד לא, אני צועק ואף אחד לא יוצא. ואז אני תופס אומץ ומפיל אוהל אחד על יושביו, זה היה אוהלי סיירים, ויוצא לי שם איזה בחור 2 מטר ממושב לוזית,
הוא אומר לי, תאי, השתגעת? תגיד לי, מה אתה חושב שאתה עושה? אמרתי לו, אתה צריך לקצת לי התעמלות בוקר, והוא יצא. זאת אומרת, היה לי איזשהו מאבק ראשוני עם החיילים, הישרתי מבט, לא חששתי, גם השתלבתי יפה בסגל, והייתי ממקף בפלוגה רובעית, פלוגה ב' 51. אני מקדים את המאוחר, אבל בפלוגה הזאת הייתי בעצם אחרי זה כמעט 3 שנים, רצוף, בצורה רצופה. הייתי ממקף, הייתי ממם, הייתי סמך מ"פ, והייתי מ"פ באותה תקופה. כשהייתי מ"פ, בפלוגה עוד היו אנשים שהיו יחד מקים איתי. כלומר, חברים שלי, המקים, היו המקים אצלי. וזה בגלל המבנה בגולני, שאני חשבתי אז שזה מבנה נכון מבחינה צבאית ומבחינה אנושית, אבל היה ניסיון מאוד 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 מעניין להיות בפלוגה רובעית במשך 3 שנים בצורה רצופה. הגעתי בהתחלה לאימון חורף, בבוקע, ולאחר אימון החורף, על פי התוכנית שקבע לנו קוטי אדם, עברנו להיות מקים בקורס מקים. עברנו להיות מדריכי כיתות בקורס מקים בבזק, על מנת לתת לנו הכשרה טובה יותר לקראת הקורס קצינים. גם זה היה מחשבה מאוד נכונה. הדרכנו שם מחזורים שונים ומשונים, לא כולם מגולני, והייתה לנו תקופה שהכינה אותנו יפה מאוד לקורס הקצינים. מודי, הזכרת שהיית קצת במלחמת ההתשה, זאת אומרת במהלך שנת 70, הזכרת שהיית במוצב המזח. אני רוצה קצת שתתאר את ההרגשה שלך, או חוויות מלוחם צעיר במלחמת ההתשה במוצב המזח. כל החודש הזה שעברנו בסוף התקופה בסיירת לצורך קבלת ניסיון מבצעי, היה חודש מאוד משמעותי, שבכל אחת מהגזרות אנחנו בעצם יצא לנו להתקל באויב ולהיות תחת אש. בבית שאן היינו בסיורי בוקר, כמעט כל סיור בוקר בימים האלה בבית שאן הוא נתקל, ואנחנו פשוט, כל אחד מאיתנו בגזרות שונות, במסגרת גדוד 13 של גולני זה היה, אנחנו נתקלנו במחבלים שבאו להתקיף את סיורי הבוקר. שבוע אחרי זה היינו במערבי לילה ברמת הגולן, הצטרפנו אז לפלוגה א' של גדוד 51 של ציון זלוף, וגם שם היה לנו לילות שהיו בהם התקלויות, היו בהם הפגזות ארטילריות שעברו מעל ראשנו, אבל הסיפור הקשה ביותר היה בתעלה. אנחנו פוזרנו בין המוצבים, אני הייתי במוצב הכפר שהוא היה מוצב סמוך למזח, וחטפנו שם כמות במשך שבוע, כמות אדירה של ארטילריה. זו היה תקופה שמאות פגזי ארטילריה בלי כיפת ברזל היו נוחתים על המוצב, היו גם נפגעים במזח באותו זמן. מה היה התפקיד שלכם שם בכפר? היינו ממקפים. ומה עשיתם?
מתחתם צירים, לא, מערבים? היינו מקווים ששמרנו על שגרת המוצב. חצי בשר תותחים כזה? למה חצי? בשר תותחים מושלם. בשר תותחים מושלם, כי בטח היום עם השכל הצבאי שיש לי היום, אני יכול להגיד לא היה הרבה היגיון בישיבה על קו המים. אני זוכר ביקור של צ'יץ' אצלנו, אני זוכר גם ביקורים של בר לב ודיין שבאים ואריק שרון, אני חושב, היה מפקד הפיקוד הדרום, שהם באים למוצב, וזה היה הדבר הכי חם שהיה אז. כל יום היו צליפות, כל יום היו ארטילריה בצורה קשה מאוד, ואחד העתודאים שאל את צ'יץ' בזמן הביקור אצלנו, תגיד לי, למה אנחנו יושבים על קו המים ולא נמצאים 12 קילומטר אחורנית, ונותנים להם, אם הם רוצים להיכנס, שייכנסו? אז צ'יץ' אמר לו, אלה דברי בגידה וכפירה, מה שאתה אומר. העתודאי החכם הוריד את ראשו, ובזה נגמרה המלחמה שלו בקונספציה. אבל הישיבה על קו המים הייתה דבר לא הגיוני, אבל היה בזה, אנחנו הרגשנו שאנחנו עושים מעשה ציוני. הסיכון היה לא הגיוני לדעתי, וכמות הנפגעים הייתה בהתאם. אני זוכר שהמסעית שפיזרה אותנו, את החבר'ה מהפנימייה, בין המוצבים, על פי התוכנית שהייתה, היא עצמה חטפה כמות אדירה של ארטילריה. כלומר, בכל צומת שעברנו היה למצרים אז מנהג לטווח את הצמתות. בכל צומת שעברנו היו הפגזות, בכל מוצב שהגענו סביב כניסת המסעית היו הפגזות, בסיור להכרת הגזרה, של להכיר את המוצב, חטפנו צליפות. כלומר, זה היה משחק באש לא הגיוני, שנראה אז טבעי לחלוטין וחלק מהשגרה. הלכתי לקורס קצינים. קורס הקצינים זכור לי כתקופה של לימוד, של היכרות של יתר הצבא, של הימצאות עם אנשים ברמה אחרת. הסיפורים על גולני נשמעו לחבריי מקורס הקצינים כדבר שהוא זר להם. רוב החבר'ה שהיו איתי בקורס היו אנשים מהצנחנים, מאגוז, משקד, מחרוב, סיירות למיניהם, כולם היו יחידות עילית, והצבא האפור, אחיר, היה נראה, וגם רמת החיילים שעליהם סיפרתי להם, נראה להם דבר הזוי. לי הוא דווקא נראה הדבר ההגיוני. כלומר, המבנה של גולני והשילוב בין, השילוב בתוך עם ישראל של כל החוגים, נראה לי הדבר ההגיוני, ונראה לי הגשמה באיזשהו אופן של הרצונות שלי, שאותם פיתחתי בעצם מהימים שלי בפנימייה. ורעיונות החינוך שהיו לי וכולי, כל זה בעצם ראיתי את זה מתגשם. מבחינה מקצועית שהגעתם לבה"ד 1 גולני, לעומת הסיירות שהזכרת, שקד, חרוב וגוז, סיירת צנחנים, הרגשתם, אני אגיד את זה בעדינות, נחותים קצת? לא הרגשנו נחותים משום בחינה שהיא, מה עוד שהיה לנו
את השיוף האחרון שקיבלנו בקורס מקים, כלומר זה שבאנו מבסיס הדרכה עזר לנו ברמה התיאורטית של קורס הקצינים. קורס הקצינים היה לא בעייתי, אני אף פעם לא הייתי מצטיין באיזשהו קורס, אבל גמרתי את קורס הקצינים ב', הרגשתי טוב, הרגשתי גם טוב לעומת יתר הצבא, והייתי כולי איגר, כולי אורג ללכת ולבצע את התפקיד אליו יועדתי וסוף סוף לפקד על אנשים. לא ציינתי, אבל במהלך השירות שלי בגדוד 51 הייתה את הפעולה בהר דוב. הפלוגה שלי השתתפה בחלקה בפעולה הזאת. הסמ"פ שלנו נהרג בפעולה הזאת, היו מספר פצועים מהפלוגה. הייתה גם אז פעולה בקילה, שגם בה השתתפנו במסגרת הגדוד. כלומר, אנחנו גם לעומת יתר האנשים בקורס הקצינים באנו יחסית עם ניסיון מבצעי לא קטן, של התקלויות, של זה שספגנו הפגזות, של זה שירו עלינו. לא רבים במסגרת קורס הקצינים היו בסיטואציה הזאת. במשך קורס הקצינים שמרנו על קשר עם הגדוד. המ"פ שלי, עובדיה, של פלוגה ב' 51, התחלף, ושמעתי שהגיע מ"פ חדש בשם חידו לפלוגה. המג"ד שלי היה דוד כהן, גם כשהייתי ממקף, אבל לאחר מכן חזרתי בעצם אליו. כשהסתיים קורס הקצינים, רצו שישאר מדח. המג"ד שלי, דוד כהן, עשה מלחמות, הצליח להביא אותי, וחזרתי שמח וטוב לב לגדוד. פגשתי אז, שמחתי להגיע לאותה פלוגה שבה הייתי ממקף. המ"פ חידו, הוא היה מ"פ אחר, הפלוגה השתנתה מאוד. המ"מ שלי, עודד ספיר, חיכה לי עד שאני אגיע. הוא שמח שאני מחליף אותו. הגעתי למסדה, שם ישבה הפלוגה, והתחלנו לעשות את סיורי הבוקר לחרמון, ולאחר מכן להיות בהר דוב במשך היום בתצפית. כלומר, סדר היום שלנו במשך החודשים האלה היו שאנחנו יוצאים והולכים ברגל כל בוקר ממג'דל שמס עד החרמון, ולאחר מכן הולכים עד הר דוב, מגיעים למקום בשם סממית, צופים על שבא ושובה במשך כל היום, וחוזרים לעת ערב, ככה 3 חודשים. עד שהגענו לאימון החורף, הפעם זה היה בבוקע, בניגוד הפעם הקודמת שהיינו בו במעלה אדומים, וירדנו לאימון חורף שני בעצם שלי, בבוקע הדרומי. מחלקה בגולני, מ"מים בגולני, חיילים לא פשוטים, הרבה ויכוחים, הרבה שאלות למה צריך לעשות, הרבה בעיות סעד אמיתיות שצריך לטפל בהן, אבל
אבל זה הסתדר, היינו פלוגה מאוד מאוד טובה, חידו היה מ"פ לדוגמה, למדתי ממנו המון, גם בתחום הסדאות וגם בתחום הצבאיות. היה לו ניסיון והיה לו חושים וכללים שהיו לי חדשים לחלוטין. למדתי ממנו הרבה מאוד על בני אדם, על חיילים, על הנאה של חייל, הנאה בעין, איך אנחנו מניעים את החיילים. והייתה לנו פלוגה שזכתה אז באימון החורף. מקום ראשון בבוחן פלוגה טובה מאוד, עם מוטיבציה טובה מאוד. באותו אימון חורף הייתה לנו גם כן פעולה בכפר יעתר בלבנון, פעולה שהייתה מבחינת טבילת אש נוספת מבחינתי מאוד מאוד משמעותית. זו הייתה פעולה אחת מצד אחד מאוד מוצלחת, בסך הכל גדוד 51 בפיקוד דוד כהן, שהסמג"ד היה רובקה וחידו היה מ"פ, הסיירת בפיקוד יודקה הובילה בראש הכוח 12 קילומטר לכפר יעתר. הגענו לכפר, התפצלנו לפי הכוחות, הסתערנו אחרי שהמחבלים גילו אותנו בנקודת ההיערכות. הסתערנו על 4 הבתים שהיינו צריכים לטהר אותם, השמדנו 26 מחבלים באותם בבתים באמצעות שיטה שהתפתחה אז. הייתה שיטה שאנחנו מסתערים על הבית בחסות רתק, ולאחר מכן זורקים פנימה רימונים וזורקים מטען גור ומפילים את הבית על יושביו. ובשיטה הזאת נהרגו 26 מחבלים אז בבית, אבל לנו בשלב הזה היה הרוג מהגדוד, מפלוגה ג' של הגדוד, בחור בשם רון אלכסנדר נהרג אז, והיו מספר פצועים, חלקם מהסיירת. הנחתנו מסוק ביד כמעט, על מנת לפנות את הפצועים. הייתה אז התקלות, מההתקלות הזאת היה גם את ההרוג, ומצאנו את עצמנו מבצעים את כל פעולת הניתוק מגע והנסיגה מהיעד, כשאנחנו עם הפצועים של ההתקלות של אחרי נחיתת המסוקים, ומגיעים לאיזה גבעה על יד עית האשה, ומשם מתפנים במסוקים. אני בפעולה הזאת כבר הייתי מ"מ, הייתי מפקד של חוליה הלכתי עם המטען גור והשארתי אותו בבית. הייתה פעולה שבעיניי הייתה סמל לפעולה מסודרת עם נוהל קרב, שבה היו הרבה דברים שקרו לא בהתאם למתוכנן, אבל התכנון היה תכנון נכון וטוב, והיינו כוח מאומן, והיה נעים לראות כמה טוב כשהיוזמה בידך ואתה מכוון את הדברים, והפעולה שאתה עושה מצליחה, ואתה חוזר לשטחנו כשאתה למרות ההרוג וחמשת הפצועים, אתה מרגיש שעשית דבר מאוד משמעותי, ואתה יודע שאלה שנלחמת בהם היו מחבלים, ושבעצם עסקת בהגנת המדינה,
היה אז בסוף האימון הזה כנס בבנייני האומה. אני זוכר את גולדה שהייתה ראש הממשלה לוחצת את היד לדוד כהן המג"ד שלי, תמונה שחרוטה לי בזיכרון, ואווירה מאוד טובה, מלוכדת, אווירה של גאווה, אווירה של סיפוק שיש בעצם לכל החטיבה אז בבנייני האומה. מודי, אנחנו ב-71-2, זה מה שהיה נקרא הפעילות בפתחלנד, הפריחה של המחבלים, או ספר לי קצת על עוד איזה חוויה, או על עוד איזה פעולה שהייתה בתקופה הזאת. אנחנו מדברים על גבול לבנון, למרות שהיינו גם בגזרות נוספות. בגולני השגרה השנתית הייתה של אימון חורף ואימון קיץ, וביניהם יש קווים. ובקווים הקו החם ביותר אז היה לבנון, כי הארגון הפתח שהוקם בסוריה עבר אז לעבוד מלבנון. בעצם כל האזור של דרום לבנון הפך להיות פתחלנד, וכל הפעולות שלנו וההתייחסות שלנו והביטחון השוטף שלנו נגע בעצם למחבלים שהיו בלבנון. המחבלים שהיו בלבנון ישבו בכפרים על הגבול, וצה"ל היה פועל באמצעות סיורי בוקר על מנת להבטיח את הגבול, ובאמצעות פשיטות בלילה על המקומות השונים על מנת להרחיק אותם, על מנת למנוע מהם את הפעילות. והיו אז הרבה מאוד פעילויות, כשהפעולה ביתר הייתה אחת מהן. היו אז פעולות במקומות כמו חצביה, כמו קבריחה, כמו הייתה אישב. בעצם הפעולות האלה נמשכו עד מבצע ליטני, או אפילו עד מלחמת לבנון. עד מלחמת לבנון. רק במלחמת לבנון בעצם האיום של הפתחלנד בעצם הוסר. כשבאמצע היו גם פעולות משמעותיות יותר, שקראו להם קלחות, שזה כניסות של סדרי גודל גדולים יותר, של גדודים או של חטיבות במקומות שונים. כמ"פ יצא לי להשתתף בקלחת 4 שהייתה ביום כיפור, בדיוק שנה לפני מלחמת יום כיפור, וגם שם היה לנו טבילת אש והשתתפות בלחימה. חלק גדול מהפעילות שלנו היה ברצועת עזה. יצא לנו להיות בעזה בתקופה החמה ביותר, בסביבות אוגוסט-אוקטובר 70 הוכרזה הפסקת אש, ופיקוד הדרום מצא את עצמו מסוגל להילחם בתופעות שהתחילו לקרות באותה תקופה בעזה, של כמות גדולה מאוד של מחבלים. ואנחנו, הפלוגה של חידו, הגענו אז לג'יבליה, בזמן שאריק שרון היה אלוף הפיקוד, ואני זוכר איך אריק שרון אישית הגיע אלינו לפלוגה, וידא שהפקודות שלו אכן מתבצעות, שינה לחלוטין את שיטת העבודה שם, הכניס אותנו פנימה לתוך מחנות הפליטים. הפלוגה שלנו ישבה במחנה הפליטים בג'יבליה, במשטרה של ג'יבליה,
בשלב הראשון המחבלים שהיו במחנה הפליטים לא הגיבו כי הם היו בהלם, אבל בשלב מסוים היו אלינו מספר התקפות של מחבלים על המשטרה, התקפות, ירי. אנחנו עסקנו אז בחשיפה, כלומר טרקטורים שהיו מרחיבים את הכבישים לסדר גודל של 100 מטר, לא היו אז הגזמות של קילומטר כמו היום, של 100 מטר בכביש הכניסה לג'יבליה, עם מרדפים אחרי קבוצות מחבלים שהסתובבו שם, כשאריק שרון בעצם מבצע טרור נגד טרור באמצעות חלוקת רצועת עזה למשבצות שנקראו אז רייש עין, רצועת עזה, שחוליה משלנו עם 3 אנשים הייתה יוצאת ל-24 שעות בשטח, טרור נגד טרור, מתוך כוונה שיהיה התקלויות בין המחבלים לבין הכוחות שלנו, דבר שאכן קרה. היו הרבה מאוד התקלויות באותם 3 חודשים שישבנו בג'יבליה, הרבה מאוד התקלויות של החוליות שלנו בשטח, הרבה מאוד התקלויות של סגרים שעשינו בשטח, עד שהגענו למצב שמ-300 מבוקשים ברצועת עזה הדברים הלכו וירדו וירדו והגיעו עד למצב של פחות מ-50 מבוקשים, קרי הניסיון של אריק שרון אז באמצעות שינוי שיטת הפעולה לנצח את הטרור הפלסטיני, לפחות לפרק זמן מסוים, הצליח. כשאתה מדבר על הסיכול קיני המחבלים ברצועת עזה בשנת 71-2, עבדה שם גם סיירת שקד. היה לכם איזה שיתוף פעולה איתם או איזה קשר איתם? כן, הם היו הרגל על הקרקע של פיקוד דרום שם. אנחנו היינו כאלה שבאים והולכים. גולני. שיתפנו איתם פעולה, חפפנו איתם בכל מיני הזדמנויות. אני זוכר את הפלוגה משקד שמחליפה אותנו בנוצרת. כן, ואל-מואזי. אבל הם היו בני בית שם. הייתה אז, מאוחר יותר הייתה הפלוגה של שיפמן. כן. היה לי חבר גדי רמון, יצא לי לפגוש אותו כמה פעמים שם. זו הייתה תקופה מאוד מעניינת. אני גם כמ"מ, גם כסמ"פ וגם כמ"פ, יצא לי לשבת בעזה במקומות שונים, ראיתי את התקופות השונות. לא הבנתי אף פעם מה אנחנו עושים בעזה, למען האמת. גם כתבתי על זה מכתבים בתור מ"מ, שבעיית עזה צריך לפתור ולא בדרך צבאית, אבל זכיתי על זה לדברי תוכחה מהמג"ד שלי מרובקה. זה כבר בזמן שהייתי מ"פ. כן, היה לי הרבה השגות אז על האופן שבו הצבא עובד. שנה אחרי שהייתי מ"מ, חידו עזב, הגיע מ"פ חדש בשם יורמן, אני מוניתי להיות סמך שלו, אבל זמן קצר אחרי שיורמן הגיע, הוא נשלח לקורס מ"פים, ובעצם בתור סמך מ"פ אני העלתי את הפלוגה, את אותה פלוגה בית שלי. שם היינו הרבה מאוד בעזה, היה לנו שם גם כן הרבה מאוד התקלויות, היו אז כל מיני שיטות
שהצבא נקט בהם. הייתה שיטה שקראו לה אלמנה שחורה, שבה נכנסים לבית של אלמנות, והיינו יודעים שהמחבלים מבקרים את האלמנות ומחכים בבית של האלמנות לבואם של מחבלים, והם אכן באו, ואכן היו התקלויות במקרים כאלה, או ידיעות שהיו מגיעות מהשטח שבבית מסוים יש מחבלים, אז היינו מגיעים עם שחר, מקיפים את הבית, מקיפים את אזור הבית, יותר נכון, בצורה מלאה, ולאחר מכן נכנסים עם כוח לסרוק את המקום, ויצא לנו כמה פעמים להתקל. אני זוכר אפילו את שמות המחבלים שיצא לנו באלמנה השחורה. פצענו אז בחור בשם יוסוף סידאווי בג'ורה של ג'יבליה, ולאחר מכן בבית להיה יצא לנו להרוג את מחמוד מבחוך, שרדפנו אחריו מספר רב של חודשים. הכל היה על חוט השערה, כלומר היה כחוט השערה שישראלים היו נפגעים, לא היה לנו נפגעים לשמחתי, כי לכל הפעולות האלה הגענו מוכנים. היו גם הרבה מאוד מקרים של ידיעות שגויות, כמו למשל בלילה אחד, שבשתיים בלילה מאירים אותי, ואני מאיר את הפלוגה, ויוצאים לאיזה בית ומקיפים אותו, ואני נכנס דרך הדלת עם רובקי המגד, ונותנים בעיטה לבעל הבית שחשבנו שהוא לא רוצה לשתף איתנו פעולה, ואנחנו רואים ששברנו לו שן בבעיטה שהוא קיבל, ואנחנו שואלים אותו איפה המחבלים, והוא אומר אני לא יודע על מה אתם מדברים, וב5 בבוקר מגיעה הידיעה שזה מידע שגוי, שבעצם טעינו, ואנחנו הולכים בחזרה למקום שבו גרנו, וב11 בבוקר מאיר אותי רובקי המגד, אומר בוא לבקש סליחה מזה שנתנו לו את הבעיטה. ואנחנו הולכים, מגיעים לבית, הבית נעול, הם הלכו לקבל טיפול בבית החולים, ואנחנו קופצים מעל הגדר, מסתובבים בבית, רואים שם כמה שפנים, לוקחים כמה שפנים והולכים. וזאת הייתה הסליחה שלנו. כלומר, אני מתאר את הסיטואציה של שליטה באנשים שחיים את היומיום שלהם עם השגיאות האפשריות כתוצאה ממידע שגוי. אני גומר להיות מ"פ בגדוד 51 ועובר להיות מ"פ, תפקיד שני של מ"פ בבזק, בקורס מ"כים. בסוף הדרך, אחרי 2.5 באותה פלוגה רובעית, כבר הרגשתי את השגרה, למרות שלא הייתה שגרה, אבל הרגשתי את החיים מאוד קשים. זה היה תקופה קשה, גם המלחמות, גם השליטה בחיילים. הייתה תקופה קשה, עברתי לבזק, כשהייתי מ"מ אצל חידו, הגיע אלינו מ"מ נוסף צעיר, בחור בשם ויניק, שהיינו
חברים טובים בלב ונפש, היינו צמד, גרנו יחד באוהל סיירים, היינו יחד מממים, אחרי זה אני נשארתי סמך מ"פ של הפלוגה שלנו, והוא עבר להיות סמך מ"פ של פלוגה ג', אחר כך אני קיבלתי את פלוגה ב' והוא קיבל את פלוגה ג', היינו יחד מ"פים באימוני החורף, ואז הוא קיבל את הסיירת, הלכנו יחד לבזק, ואז הוא קיבל את הסיירת. כל החברה שלי, כל החיים החברתיים שלי בעצם נסבו סביב הגדוד. כשרובקי היה מג"ד, החיים החברתיים בגדוד היו מאוד פעילים, עסקנו בהרבה מאוד חיים של קציני המטה של הגדוד, ביחד בכל מיני אירועים, בהרבה מאוד בתים. זה היה חשוב מאוד, ואז התקופה הזאת הסתיימה ועברתי לבזק. בבזק קיבלתי פלוגת נובמברים שגמרו אז בדיוק טירונות, חומר אנושי מעולה, חצי מהם היו מיועדי קצונה. אמרו לי אז שכל העתיד הפיקודי של החטיבה הוא בעצם בנוי על האנשים האלה, ושיש לי פה משימה טובה וחשובה. אימנתי אותם כמיטב יכולתי. לקראת סוף הקורס קורא לי המח"ט ואומר לי, אני רוצה שתלך לצעדת 3 הימים, מה שהיה אז. הצעדה, מי זה המח"ט? אמיר דרורי. המח"ט אמיר דרורי. הייתי בהלם, כי אני באתי לצבא בשביל להילחם ובשביל להתאמן, ולא בשביל זה. ניסיתי להתווכח, אי אפשר להתווכח עם אמיר. אמר לי, אתה לא רק הולך לצעדה, אתה גם לוקח מקום ראשון, והוא גם שלח את הסיירת לשם. זאת אומרת, לא רק אותנו, גם את הסיירת. לקחנו מקום ראשון. הסיירת לקחה מקום שני. זה היה לי מאוד חשוב. היה לי חשוב כי חשבתי אז ששיטת החינוך שלנו היא יותר נכונה מאשר השיטה המתירה של הסיירת, שאחרי זה כשהגעתי לשם למדתי אותה קצת יותר, אבל זה היה לי מאוד מאוד חשוב. לקחנו מקום ראשון, אמיר אמר לי, אני נותן לכם שבוע בשארם א-שייח, טיול לכל הפלוגה, אוטובוסים, וביום ראשון, 7 לאוקטובר, האוטובוסים היו צריכים להגיע לבזק. אנחנו סיימנו את הקורס מ"כים, החזרנו ציוד, עשינו מעין מסיבת סיום פנימית בבית המלאך בחיפה, ויצאנו הביתה ליום כיפור. אני נסעתי לירושלים, גרתי אז עם החברה שלי בירושלים, הגעתי ביום חמישי בלילה, בשישי בבוקר מישהו דופק לי על הדלת, החברה שלי הלכה לעבודה והשאירה אותי נעול בבית, מישהו דופק לי על הדלת ומהצד השני הוא אומר לי, תחזור מיד לבסיס, יש הוראה שחוזרים לבסיס. התברר שהוכרזה איזושהי כוננות, לפחות הכוחות של בזק, ואנחנו חוזרים לבסיס. אני חוזר
עולה על הג'יפ ונוסע דרך הגדה בחזרה לבזק. אני מגיע לבזק, לא מבין את חומרת המצב, לא אומר לחיילים לעלות על ציוד. לחיילים יש להם נשק, אבל אין להם חגורים, אין להם תחמושת, אין להם כלום, כולם הולכים לישון. מחכים בעצם לטיול של יום ראשון, שבו נוסעים לשרם. אני שוכב במיטה בחדר הקצינים בבזק, וכדרכי שומע את ה-BBC ביום כיפור. ואז אני שומע ב-BBC את המלחמה פורצת. אני הראשון שמספר את זה לכולם, אז אני כבר מבין את המצב, אומר לכולם לעלות על הציוד שלהם, ואנחנו מתחילים ומתארגנים בעצם למשהו שאנחנו לא בדיוק מבינים מהו, משהו אולי יום קרב, אולי מלחמה. המח"ט גם שהיה גם הוא בכוננות איתנו, המג"ד, סליחה, דובי דרור, נמצא איתנו, אני יחד איתו יושב בחדר ורואים בטלוויזיה את גולדה מדברת על זה שכוחות סורים ומצרים מתקדמים לעברנו, ובשעות הערב המוקדמות אנחנו מתחילים לנסוע דרך קבטיה עם האוטובוסים, כל הפלוגה לכיוון ראש פינה. נוסעים לראש פינה, כולם שרים באוטובוס, מגיעים לראש פינה, הולכים לישון שם בצומת, בלילה דובי ואני שומעים בקשר, ומתחילים להבין שזה לא כל כך פשוט, ובלילה, במוצאי יום כיפור, גם מישהו אומר שכנראה שהחרמון נכבש, ואז מכינים שם כוח שיוצא לעבר החרמון כבר בלילה. הכוח הזה מתחיל לנסוע, בכוח הזה נמצא עוד הסיירת ועוד כוחות, אבל הוא מגיע לאזור נווה עתיק וחוזר חזר. כי אמרו להם שאין אישור לעלות על החרמון. למחרת בבוקר אנחנו עולים לרמת הגולן, נערכים באזור קלה וווסט, ומחכים, לא יודעים בעצם על משהו, מבינים יותר ויותר שיש מלחמה, מבינים כבר שהחרמון נכבש, גם כן שומעים בקשר מדי פעם את מה שקורה אצל השריונאים, אבל לא בעצם מפנימים את חומרת המצב. אומרים לנו ללכת לישון בבוקתה, אני לוקח את הפלוגה, אוסף אותם מהמקומות שבו היינו מפוזרים, ונוסעים לבוקתה, מתארגנים שם לשינה, וקמים בשמיני באוקטובר, משכימים בשמיני באוקטובר בבוקתה, כשאומרים לנו להגיע למסעדה. במסעדה אנחנו פוגשים את המג"ד, שאומר לנו, אז בפעם הראשונה, בעצם אנחנו עולים עכשיו לחרמון. מה שהתברר, מאוחר יותר, ואני יודע מחוכמה שלאחר מעשה, זה שהחרמון נכבש בשתיים בצהריים על ידי שני גדודים סורים שבאים מהמוצב החרמון הסורי ברגל ועל ידי כוח הליקופטרים. מתוך
12 אנשי גולני שהיו שם בשביל לשמור על אנשי המפקדה והמודיעין וחיל האוויר שהיו שם, בעצם 3 נמצאים בתצפית, חלק מהם נפגעים, ובעצם הלחימה מפסיקה אחרי שלב מוקדם, שבו החיילים סוגרים את עצמם במוצב, והסורים נמצאים על גג המוצב, וכמעט ולא נכנסים פנימה. אבל בלילה, שבין יום ראשון ושני, יש ניסיון, במוצאי יום כיפור, יש ניסיון של פריצה החוצה, של חלק מהאנשים האלה, שיוצאים בשקט, הולכים עד לרחבל העליון, ושם הכוח הזה, שכלל 17 לוחמים, נתקל בעצם במערב סורי, רובם נהרגים, אבל 2 מהם מצליחים להגיע ביום שני בבוקר למוצב 103, שזה המוצב במג'דל שמס, ומספרים בעצם את סיפור המעשה. וסיפור המעשה הוא שהחרמון נכבש, אבל יש עדיין חיילים ישראלים בתוך התעלות. חיילים ישראלים שלא עושים כרגע שום דבר, וזה הסיפור שמגיע לאמיר דרורי, המח"ט מדבר איתם, מבין את המצב, מבין שיש עדיין בסביבות 30-40 חיילים ישראלים בריאים ושלמים שנמצאים בתוך המוצב, מבקש מפיקוד צפון ומקבל את ההנחיה לעלות כמו שהוא על המוצב. ואז אנחנו בעצם עולים מלמטה, כשתוכנית הקרב שלנו, שאנחנו עולים בעצם בשני ראשים. ראש אחד זה גדוד 51 בפיקוד יודקה, שמתחיל לעלות ממוצב ממג'דל שמס לכיוון עיכול הטנק, וכוח רכוב שלנו של גדוד 17 בהרכב של הפלוגה שלי ועוד פלוגה מוקטנת של קורס מקים של הסיירת, עולה בעצם מתוך מטרה להגיע לאותו מקום לעיכול הטנק. וזה מה שקורה. אנחנו בסופו של דבר סביב הצהריים מוצאים את עצמנו בעיכול הטנק. הגענו לעיכול הטנק על הסחלמים, כשמהשלב הזה יש לנו איזושהי תוכנית קרב. גדוד 51 שמתחיל לנוע ברגל, קורא לו מה שנקרא רצה הגורל, והוא נתקל בכוח גדודי שיצא ממוצב הפתמה הסורית, והוא בדרכו לבניאס. כוח שיצא ממוצב הפתמה והמסור הסורים, הוא בעצם חותך את שיפולי החרמון, והכוח של יודקה בא מולו, והם נתקלים האחד בשני. כוחות שלא קשורים, לא איזה קרב מתוכנן. הכוח של יודקה שהלך לחרמון בעצם נתקל בו, ומתחיל שם קרב כשהסורים הם במצב עדיף, כי הם במצב גבוה יותר, עוד שהכוח של יודקה מטפס. לכוח של יודקה מתחיל להיות נפגעים, וכשאנחנו מגיעים לעיכול הטנק, המח"ט אומר לי שאני אשלח מחלקה למטה מעיכול הטנק, על מנת לדפוק את הסורים מאורפם. אני שולח מחלקה בפיקוד הסמ"ך מ"פ שלי, מוטי רוזן. הוא בחור שהיה אחרי זה בצבא, היה אלוף משנה, הוא נהרג לפני כשנה בתאונת דרכים. היינו חברים טובים. מוטי בא אליהם מאורפם לסורים, והוא בעצם מכריע את הגדוד הסורי הזה. הוא
מגיע אליהם מלמעלה, בזמן שהסורים יורים למטה, לכיוון החבר'ה של יודקה, שמתקשים בלהתקדם, וגורם להם בעצם או להיהרג, או להימלט חזרה למוצב הפתמה. הוא מצליח להבריח את הגדוד הזה, יש לו הרוג ו3 פצועים, הם היו 17 חבר'ה, האנשים האלה, והם מסיימים את מלאכתם ומקבלים הנחיה לחזור אלינו. אנחנו בשלב הזה מעיכול הטנק, להזכירך, המח"ט תכנן שעל החרמון עולים 2 גדודים, גדוד 51 וגדוד 17, שגדוד 17 היה עם 2 פלוגות, פלוגה וחצי. אבל גדוד 51 לא מצליח להגיע. ואז אנחנו, מעיכול הטנק, מתחילים ללכת לעבר מוצב החרמון. איך אנחנו הולכים? יש את הכוח של הסיירת שהולכים על הרכס מעל, שישמש מעין חוליית צד, מעין כוח צד רגלי לכוח שהולך על הכביש, ואנחנו עתידים לפתוח את הכביש. בשלב הזה, אחרי ששלחתי את המחלקה למטה לעזור לגדוד 51, הכוח שבפיקוד יעקב סלע, מחזור מעליי בפנימייה הצבאית בחיפה, עם החבר'ה של הסיירת, מתחילים לעלות למעלה, ואחרי כמה מאות מטרים הם נתקלים בכוחות סורים שהיו על ההר ולא באזור המוצב כמו שידענו, אלא מרחק של כקילומטר משם, ומתחילים לנהל קרב. אנחנו שנמצאים על הכביש, אחרי כמה עשרות מטרים נתקלים בשרשרת מוקשים על הכביש. אני שולח את סמל החבלה שלנו, יצחק עוזרי, על מנת לפתוח את הכביש מהמוקשים. הוא זוחל מתחת לגלגלי טנק שהיו איתנו, לא ציינתי, אבל היו איתנו גם 2 טנקים שצורפו אלינו. הוא זוחל מתחת לגלגלים ויפנה את הכביש. המח"ט מתרעם על כך שזה לוקח זמן, אומר למג"ד, לך תראה מה העניינים שם. דובי דרור המג"ד יורד מהזחלם מלפנים, חוטף כדור בצווארו ונהרג במקום. הוא בעצם היה ההרוג הראשון שלנו, המג"ד. וזה די שוק ברגע שאתה יודע שהמג"ד הוא הראשון שנפגע. בשלב הזה, בשלב הזה, כשאני מבין שהמג"ד נהרג, אני מודיע למח"ט שאני תופס פיקוד ורץ קדימה, ואני אומר לזחלמים של הפלוגה שלי להמשיך איתי על הכביש, ואחרי כמה מאות מטרים אנחנו נכנסים למערב סורי, מערב שהיה בנוי היטב, שנמצא על הכביש, והוא ארוך כמו מערב נגד רכב, שבו יש כוח שיורה אינפילדי מכיוון רכבל עליון, יש כוח הלם שמסתער עלינו ויורה עלינו מלמעלה לתוך הזחלמים פנימה, ויש עוד כוח מעבר לכביש שיורה ככה שהדברים יהיו מושלמים מבחינת המערב. עוד קודם לזה, כשהכוח למעלה של הסיירת מתחיל להסתבך, ומתחילים להיות לו נפגעים, אז המח"ט אומר לי, שלח מחלקה שלך לעזור להם. שמחלקה תעלה אליהם למעלה, אני שולח את המחלקה של אחד המ"מים שלנו, יואלי, שלמה יואלי, לעזור לו. אני מצרף אליו את אפי שניאור, שהיה מ"פ ב-13 ופגשתי אותו למטה, הוא למד בפנימייה בתל אביב. פגשתי אותו למטה במג'דל שמס, הוא אומר לי אני רוצה להצטרף אליך, ואני
מסכים לצרף אותו אליי, ואפי שהיה איתי בזחלם אומר לי, אתה רוצה שאני אלך איתו? אמרתי לו, כן, לך איתו. ואז אפי יחד עם יואלי עולים למעלה לעזור לחבר'ה של סלע, ואני ממשיך על הכביש. ואז מתפתחים פה בעצם שני קרבות שונים, הכוח שלמעלה והכוח שאיתי. אני אפרט קודם את הכוח שלמעלה. הכוח שלמעלה לחם בצורה יפה מאוד, אבל הוא היה מאוד מועט מול הצרכים, והם מתחילים להיפגע, וכל התקדמות שלהם עוד חייל ועוד חייל ועוד חייל נפגע, כך שבעצם הכוחות של הסיירת מגיעים לראש הגבעה שהיה לפניהם, שהיום אנחנו יודעים שזה גבעות 16 ו-17 של הקרב השני. בעצם מי שמגיע למעלה זה הממ"מ שמואל סלע, בניגוד ליעקב סלע שהיה המ"פ. יעקב סלע נפצע בתחילת הקרב, ושמואל סלע ורוני קרמלי שהיה הסמל שלו מצליחים להגיע למעלה, היחידים מהצוות. כל יתר הצוות נפגע במהלך העלייה הזאת למעלה. ואז יש בעצם שרוך ארוך של חיילים של הסיירת עם נפגעים שנמצאים באיזשהו מקום, וכשהראש של השרוך הזה נמצא במקום שהם לא יכולים מבחינת הכוח שלהם, אין להם כוח על מנת להתקדם הלאה. היום אנחנו יודעים שהסורים ראו במהלך הזה מהלך מבריק שלנו, למרות שאנחנו לא התכוונו, שבעצם יצר טריז בתוכם, והם שולחים מחלקה מתוך מוצב החרמון על מנת לעזור להם. וגם מול המחלקה הזאת, הכוח הזה מנהל אש, כשזה בעצם הכוח של הסיירת, והכוח של יואלי שאני שלחתי לעזור להם, אליהם. במקביל אני מתקדם על הכביש, ומתחיל ירי לתוך הזחלם שלי ולזחלם שאחריי, ואני באיזשהו שלב מוצא את עצמי עם 6 הרוגים בתוך הזחלם, וכל היתר פצועים. אני שיושב על הדופן בצורה לא חיילית, אבל ככה חשבתי שנכון, לא קורה לי כמעט כלום. אני רואה חייל סורי מולי, טווח 10-15 מטר, מוציא רימון מהשיניים, זורק עליי, אני מנסה לפגוע ברימון באוויר, כמו איזה רמבו, לדעתי גם פגעתי, אבל הרימון מתפוצץ ואני קופץ החוצה מהזחלם, כי אני מבין שזה לא מקום להיות בו. ואז אנחנו בעצם נמצאים בשהייה, 2 זחלמים, גם הזחלם שהגיע אחריי נמצא יחד איתנו. לי יש הרבה נפגעים, לא יש פחות, ואז הוא חוטף RPG, יש לו הרוג וכמה נפגעים. חלק מהפצועים מגיעים אליי לתעלה בצד הדרך שאנחנו מנסים להתארגן בה. הסורים מנסים להסתער כל הזמן. אני חוטף כדור במימייה שמרטיבה לי את התחת, ואני חושב שנפצעתי, אבל לא נפצעתי. חוטף כדור במשקפת, חוטף כדור במחסנית שלי, חוטף כדור ברגל, אבל שלא עשה כלום, שנכנס ויצא, ואני מוצא את עצמי פצוע ומגן על הפצועים מפני הסתערויות הסורים. ואומר לעצמי שטוב מהמצב הזה כבר לא יכול להיות, ועל התקדמות אין מה לחשוב. אני נמצא 100 מטר מתחת לרכבל עליון, הסורים יורים עליי גם מלמעלה מהרכבל וגם קרוב,
גם מקרוב מאוד. היום אני יודע שמ"פ בשם אחמד אל-ג'וג'ו היה זה שהקים את המערב הזה בכוח הצנחנים של גדוד 82 הסורי, יחידת עילית שלהם. ואז אני גם מבין שהחבר'ה למעלה, מבין מהקשר שהחבר'ה שלמעלה שלי חלקם הגדול נפגע, וחלקם הגדול של החבר'ה של הסיירת נפגעו גם הם, ואם לא יגיע כוח עתודה, אז המאמץ הזה דינו בעצם להיכשל, וכוח עתודה לא מגיע. היום אני יודע על הקרב הזה הרבה יותר ממה שידעתי אז, ובמשך 50 השנים האלה, כי לפני שנה נפגשתי עם חייל סורי שהיה שם, ותחקרתי אותו לפרטי פרטים, ואני יודע בדיוק את הדברים שהיו שם, ומה היה מצבנו ומה היה מצבם. מצבם לא היה טוב משלנו, הם גם כן, כמות הנפגעים שם הייתה גדולה מאוד. הכוח ששמוליק סלע הגיע אליו ורוני קרמלי התכוון להיכנע, הוא התכוון להיכנע, אבל זה לא קרה כי המחלקה שהגיעה אליהם לתגבורת בעצם אוששה שם את הכוחות, הם ראו שההתקפה שלנו נשברה, ואז גם הגיע ענן שעטף את ההר. הגיע ענן שעטף את ההר עד מצב שבחלק מהזמנים אי אפשר היה לראות יותר מ5 עד 10 מטר קדימה, ובעצם בחסות הענן, אחרי שהמח"ט נתן לנו הוראה, תתחילו לחזור חזרה, אנחנו מצליחים לסובב את הזחלמים, או בחלקם ברוורס, משתפלים, מתחילים להסתובב אחורנית, וגם החבר'ה מלמעלה, מי שמסוגל, יורד. ובעצם כשיש לנו בסך הכל בקרב הזה 23 הרוגים, ולפלוגה שלי יש מתוכם 11, וכמות של 30-40 פצועים ברמה כזאת או אחרת, אנחנו מתחילים לרדת חזרה. ברור לי לגמרי, כשאני בא היום לנתח את הקרב הזה, שעלינו בצורה לא מוכנה. האם זה היה נכון לעלות בצורה לא מוכנה או לא? אין לי תשובה עד היום. כשאתה הולך לנהל קרב הצלה, אתה לא בודק בציציות ולא עושה זאת בצורה המוכנה ביותר שלך. ברור לי שעלינו בלי ארטילריה, בלי חיל אוויר, עם כוחות לא מספיקים, בלי מודיעין ועם עתודה לא מספקת. הנקודה שהייתה יכולה להציל את המצב זה אם היה לנו עתודה. כי המצב שאליו אנחנו הגענו בסוף הקרב הזה היה מצב שבו כשגדוד 51 שבועיים לאחר מכן כבש את החרמון, הם הגיעו למקומות שאנחנו הגענו עם 50 הרוגים. כלומר, הם הצליחו להגיע לאותה סיטואציה, ואז פלוגת ראייה באה וכבשה את החרמון, עם כמעט בלי נפגעים. כי בקרב השני, גם כן היה מצב של הם שבורים ואנחנו שבורים, ויש מצב ששני הצדדים, אף אחד בעצם לא כל כך יודע מה לעשות, אבל אם במצב הזה אתה מצליח להכניס כוח עתודה, אתה מכריע את הקרב, מה שקרה בקרב השני. בקרב הראשון זה לא קרה לנו. הגיעה איזושהי עתודה, אבל היא הגיעה מאוחר מדי, הכוחות של הבח, שהגיעו כשאנחנו כבר היינו באזור רכבל, באזור עיכול הטנק. אז הגיעה איזו פלוגה של חברים מהמחזור שלי, הרמן, יגר, יוסי מזרחי, החברים שלי שהיו בכוחות האלה,
אבל זה היה כבר אחרי שניתנה פקודת נסיגה. בקרב הראשון על החרמון, בקרב הזה שהיינו, השארנו גם נפגעי הרוגים בשטח. הכוח שלי שירד למטה, היו לו הרוג ו3 פצועים, כוח של 17 אנשים שיש לו הרוג ו3 פצועים לא יכול לסחוב אותם חזרה. מוטי שאל את המח"ט, הוא יכול להשאיר את ההרוג, והוא קיבל הוראה להשאיר את ההרוג בשטח, וחזר אלינו חזרה עם 3 הפצועים שלו, שניצלו. החוליה של אפי שניאור, יחד עם בחור בשם אבי משולם מקיבוץ יקום, ועם חלבי מואן מדליית אל כרמל שהיה בחוליה הזאת, נעלמו ולא נראו על ידי מישהו מהאנשים הבריאים שלנו, ולכן הם נשארו שם, וגם לסיירת היו נפגעים שהם השאירו על ההר. בסך הכל 8 אנשים, בניגוד לכל התרגולות של צה"ל ובניגוד לכל הערכים, אבל מתוך כורח המציאות אנחנו השארנו אחרינו. היום אני יודע שלא השארנו פצועים. לגבי, הייתה שאלה לגבי שמוליק סלע, אם הוא נהרג או נפצע, והיום אני יודע מהתחקור של הסורי שהוא נהרג, כי כשהם הגיעו לבוא הוא היה כבר מבוא. אנחנו מסיימים את הקרב, יורדים מהחרמון לבניאס, ללקק את פצענו. למחרת בבוקר אנחנו קמים כפלוגה חיה ומתפקדת. למרות כל מה שקרה, ולמרות כל הנפגעים, ובכוח מוקטן יותר, אנחנו משלימים את הפערים, ומוכנים להמשך הפעילות. בשלב הראשון אנחנו משתתפים בהגנה, ונכנסים לאותו קו של באזור קלה, ווסט, ולאחר מכן אנחנו משתתפים ביום חמישי בכניסה למובלעת, בפריצה לתוך סוריה. הפלוגה שלנו כובשת בקרב קל מאוד את תל דהור, פותחת דרך לדרגים אחורנית חזרה לישראל, ומתארגנת באזור שנקרא צינציפה להמשך הלחימה ולהמשך הפעילות שלנו. אני רוצה רגע לחזור לעניין הפנימייה. ביום פרוץ מלחמת 6 הימים, בכל גדוד מגולני, 3 מתוך 4 מ"פים היו מהמחזור שלי. בכל גדוד, אותם 17 חבר'ה שהלכו אז לסיירת. אתה מדבר על פרוץ מלחמת יום כיפור. כן, כשפורצת מלחמת יום כיפור, אז החבר'ה שלנו כולם מ"פים. אני כבר בתפקיד שני שלי בתור מ"פים, אבל האנשים האחרים ברובם בתפקיד ראשון כאל מ"פים, וגדוד 51, גדוד 12, גדוד 13, גדוד 17 ובבח, בכל אחד מהמקומות האלה 3 מתוך 4 קצינים, מתוך 4 מ"פים ומהפנימייה. המח"ט הוא בוגר פנימייה, המג"ד שלי הוא בוגר פנימייה, המג"ד שלי שנהרג הוא בוגר פנימייה, הסמג"ד של 12 הוא בוגר פנימייה. כלומר, המחזור שלנו הגיע למלחמה מוכן לחלוטין, ואני מרגיש שבעניין הזה הצבא עשה דבר
מאוד מאוד נכון מבחינת ההכנות שלו. זה היה חשוב לי לציין, כי הרבה פעמים השאלות האלה נשאלות וכל הזמן אומרים כן נעשה, נמשיך את זה, לא נמשיך את זה. אני לא אומר שזה טוב לכל אחד שגמר את הפנימייה הצבאית, זה לא בהכרח, מהמחזור שלנו נפלו 10 אנשים מתוך 46 במלחמה הזאת, וזה במחזור שמתחתיי אחוזים עוד יותר גדולים, כלומר אותו מספר של הרוגים אבל על 26 אנשים. מהבחינה הזו זה לא טוב, אבל מבחינת הצבא קיבל את שלו. זה דבר אחד שרציתי לציין. אנחנו ממשיכים את המלחמה. סליחה. קשה להגיד שעשינו דברים משמעותיים במלחמה אחרי קו החרמון הראשון, אבל עשינו דברים. עשינו פשיטות בלילה על חניוני טנקים, עשינו חדירות להשגת מודיעין, ליווינו שיירות של הספקה למזרעת בית ג'אן, לגדוד 12, שם הוא התגונן בפני הכוח של רפעת אסד, שהלך והתקיף אותו במשך כל הדרך. חבר שלי ברוך הכט אלעד היה שם מ"פ, שמחתי לפגוש אותו בלילות. אבל כל הזמן חיכינו לקרב החרמון השני. אני בשלב מסוים ניגשתי לאמיר דרורי ואמרתי לו אל תשכח אותי. הוא אמר לי נדבר, ואז כשבאתי אליו פעם נוספת הוא אמר לי אתה לא עולה. אמרתי לו למה? הוא אמר לי כי העתיד של חטיבת גולני אצלך בפלוגה, היה לך כבר הרבה מאוד נפגעים, אני לא רוצה להמשיך ולסכן אתכם. יש לי מספיק כוחות, אנחנו נעשה את החרמון בלעדיך. אמרתי לו פעם שנייה שאתה דופק אותי, הוא אומר לי פעם שנייה שאתה מתווכח, אחרי הסיפור של הצעדה. הוא אומר לי פעם שנייה שאתה מתווכח, אבל לא שינה את דעתו. מבחינת צבאית הוא צדק כמובן, כי באמת מהפלוגה שלי, כל הקצונה, ההמשך יצא מהפלוגה הזאת. יצא מתוכם 10 מג"דים מהפלוגה הזאת. הוא עשה נכון, אבל לנו היה קשה מאוד להיות באזור צבא ולחכות לקרב החרמון השני, ששם גם נפלו כל החברים שלי. כלומר, בקרב החרמון השני, המ"פים של גדוד 51, שוקי ויתר ויגאל פסו, היו חברים שלי מהכיתה, מהחדר, מהפנימייה. מיקי מוסברג שנפצע שם. אני רוצה רגע, כן, ברשותך שנייה. סיימתם את הקרב החרמון הראשון. עד החרמון השני. אתה מתאר שעזרתם לגדוד 51. כל כך הרבה נפגעים בפלוגה. מה קורה למורל? איך אתם ממשיכים לתפקד? הדברים הסתדרו מאליו. כלומר, לא הייתה נפילת מורל בפלוגה. הפלוגה הייתה כוח לוחם כבר ביום שלישי בבוקר. ביום שני היה הקרב, שני בערב ירדנו לבניאס, שלישי התייצבנו, הבטן מלאה, התחמושת מלאה, ואנחנו מוכנים לקרב. גם אנשים לא כל כך ידעו בעצם עד סוף המלחמה מי נהרג ומי נפצע. זה לא היה ברור. זה לא היה ברור. כי אנשים פונו. אתה לא יודע מה מצבם. ורק בסוף המלחמה זה בעצם התברר.
פתאום אבל השורות ריקות, זאת אומרת אנחנו בסיטואציה אחרת, אבל עשיתי להם באותו ערב שיחת פלוגה, דיברנו על הדברים, דיברנו על זה שהיו נפגעים, שצריך להמשיך, ושאנחנו במלחמה, ושמי שיתפקד טוב יהיה לו טוב, ככה היה. זאת אומרת... השלימו לכם את השורות מה שנקרא? לא, היינו מראש פלוגה מאוד מאוד גדולה, היינו מראש פלוגה של 120 איש, זו פלוגה מאוד גדולה. בקרב החרמון השתתפו רק כ-90 מתוכם, כי ל-30 לא היה מקום על הזחלמים, אבל אחר כך נהיה מקום על הזחלמים. כלומר, זאת לא הייתה הבעיה. אבל לא הייתה בעיית מורל. לא הייתה בעיית מורל, לא הייתה בעיית... לא היה הלם קרב לאיש, לפחות לא בשלב הזה. לא היה. פשוט היה רמה תפקודית גבוהה של האנשים, של המפקדים, גם מפקדים רבים נפגעו, 2 ממקפים נהרגו, אחד המממים נפצע והתפנה, יואלי. כך שנגמרת המלחמה, ואנחנו יורדים בחזרה לבזק, מחזירים ציוד, עושים מסדר סיום, וכל אחד הולך לדרכו, וביום ראשון שאחרי זה אנחנו קולטים פלוגה חדשה של מחזור מאי לקורס מ"כים חדש. אנחנו מוצאים את עצמנו שבוע אחרי המלחמה, נמצאים בחמם אל מלח, ועושים שם מלמדים את מחזור מאי, איך להיות ממקפים בצבא. העניין של המלחמה מתחיל לחלחל, של מה שהייתה בו מלחמה מתחיל לחלחל. בשלב מסוים יש לנו הקלה ליומיים 3, כי מודיעים לנו שבן גוריון מת, ואנחנו נוסעים להבטח את ההלוויה שלו בירושלים, ובשביל הפלוגה זה שמחה אדירה להיות יומיים בירושלים במקום להיות בחמם אל מלח. דרך אגב, בימים אלו אני מוצא את עצמי מסתובב שם עוד פעם, כי היום אני המנטור, המדריך שהצבא מינה למח"ט של חטיבת החשמונאים, החרדים שהתגייסו לצבא, והם מתאמנים בחמם אל מליח. אני מוצא את עצמי מסתובב על אותם גבעות. קטע הזוי, אבל זה קורה לי היום בגיל 75. זהו, אז אנחנו מוצאים את עצמנו, ולאחר תקופה מסוימת אנחנו גומרים את האימונים. המח"ט משתדל לא להפריע לנו, כלומר החטיבה משתדלת לא לקרוא לנו לחיים השוטפים, גומרים את קורס המ"כים, מכשירים את מחזור מאי להיות ממקפים, ובעצם הפלוגה מתפזרת. אני משם עובר לפעד 3, לקורס מ"פים, ומשם עובר לבה"ד 1, להיות ממ"ח בבה"ד 1. אבל 3 שבועות אחרי שאני מגיע לבה"ד 1, אני מקבל קריאה מהחטיבה לבוא לסיירת. וביום העצמאות של שנת 74, אני מוצא את עצמי נוסע בג'יפ שהחטיבה שלחה לי לפגישה עם המח"ט. אני בא ופוגש את המח"ט יחד עם רפול באחת הצמתות שם. הם שניהם אפורים בפניהם, כי באותו בוקר היה אסון, נפלו מסוקים
יום העצמאות, נפל מסוק בשיא החרמון, וכשבא לחלץ נפגעים, ויש שם נפגעים מהסורים, ואחר כך נפגעים מהמסוק, והמח"ט אומר לי שרוצה שאני אקח את הסיירת, כי הסיירת לא הצליחה לכבוש איזשהו מוצב, הוא עשה שם שינויים בכוח האדם, והוא רוצה שאני אקח את הסיירת. אני אומר לו, הבקשה הזאת שאני אעבור לסיירת הייתה אליי כבר קודם, ואני סירבתי כל התקופה הזאת, גם מתוך המחשבה שלי, שאני לא רוצה להתעסק עם מתנדבים, לא שיניתי את דעתי, וגם מסיבות אחרות לא רציתי להחליף את ויניק, שהיה חבר טוב מדי שלי. אז משתי הסיבות האלה לא רציתי ללכת לסיירת, אבל המח"ט אומר לי, אם אתה צריך לבצע את הפעולה הזאת, אתה מבצע אותה מחרתיים בלילה, אם אתה לא עושה אותה, אני עושה אותה, אומר לי המח"ט. ומתברר לי שהוא העריך את שהותו בחטיבה בשבוע נוסף רק בשביל שאני אעשה את זה. רק בשביל לגמור את מוצב התולר, שזה היה הפעולה שהסיירת לא הצליחה לבצע. המח"ט זה עדיין אמיר דרורי? עדיין אמיר דרורי. כן, הוא בדיוק חוזר מהפציעה שלו. ורפול, שבביתו הייתי יושב עם ויניק, והיינו ממש ברמה של רעים להתרועע, גם הוא זורק עליי מבט קשה ואומר לי, אם אתה לא מצליח בפעולה הזאת במוצב התולר, אז אתה עף בחזרה לבה"ד 1. אמרתי להם, תודה רבה לשניכם על קבלת הפנים, אני את הפעולה הזאת אבצע, ואחרי זה לגבי השהות בסיירת אנחנו עוד נדבר, כי לא התכוונתי להישאר. אבל אז אני יוצא עם הסיירת ומבצע את הפעולה הראשונה שלי איתם, ואנחנו כובשים את מוצב החרמון, הורגים את 6 החיילים שהיו שם, שובים חייל אחד שנמלט, וחוזרים אחרי פעולה מאוד מוצלחת, עם ניווט מאוד מאוד קשה בשטח הלג'ה. הבעיה בניווט של בלג'ה, שהקרקע ממוגנטת ולכן המצפן לא יכול לעבוד, ולכן הניווט הוא מאוד מאוד קשה, גם אין תוואי קרקע. אבל מצאנו כל מיני שיטות להתגבר על זה, והצלחנו להגיע ליעד, והצלחנו, לא ידענו, אבל זחלנו לילה שלם כמעט בתוך שדה מוקשים, ובמזל לא קרה לאיש מאיתנו כלום. השמדנו את המוצב וחזרנו, ואז בעצם החלטתי גם בליבי שעם האנשים האלה אני כן נשאר, עם האנשים של הסיירת. למחרת בבוקר אני מקבל משימה נוספת, לכבוש מוצב סורי נוסף בקו המגע. אני לומד את הציר, נותן פקודה, ואז מגיעה פקודה שהסיירת לא תבצע את המשימה הזאת, ואנחנו עוברים לרדוף אחרי החוליה שבסופו של דבר הגיעה למעלות. עוברים לרדוף אחרי החוליה הזאת. הפעולה שאותה הייתי צריך לעשות בלילה ואותה למדתי, עברה לגדוד 51, להם כבר לא היה מזל כמו לנו, לגבי שדה מוקשים שצה"ל לא ידע ממנו, ו5 רגליים הלכו באותו לילה. רוני לוי, מ"פ ב-51, ביצע את הפעולה הזאת, גם הוא איבד רגל באותו לילה. מ"כ שלי בשם עזרא
גם הוא איבד באותו לילה רגל, ואנחנו מתוך מזל הלכנו לפעולת מעלות. ואז אני מוצא את עצמי רודף אחרי החוליה הזאת במעלות עם הסיירת. למי שלא יודע כמה מילים על מה זה מעלות. מעלות הייתה פעולה שבוצעה על ידי חוליה של החזית הדמוקרטית העממית של חוואטווה, אחד מארגוני המחבלים שנכנסו מתוך מטרה לבצע פיגוע בישראל, והם, הצבא ידע שהם נכנסו, וכל הצבא רודף אחריהם בפיקוד צפון. הסיירת נשארת ככוח אחוד בחצר הפיקוד בנצרת, ובלילה אנחנו שומעים שבוואדי כזיב, במפגש של ואדי כזיב עם הכוח ליד מושב אל-קוש, מחבלים תקפו טנדר עם פועלות מהיישוב ספסופה, ויש שם הרוגה ופצועים, ומתחיל מרדף בנחל כזיב. אני מסתכל על המפה ומבין שהם הולכים למעלות, ואני לוקח את עצמי ומתקרב למקום ונמצא שם בלילה, אבל לא קורה כלום. ואז בבוקר מתקבל דיווח שיש במעלות יריות, והתברר שהמחבלים שהיו בנחל כזיב עברו באחד הבתים והרגו משפחה, נשאר שם תינוק, ואני לוקח את עצמי עם ה-D200 ועם האוטובוס עם החיילים של הסיירת, ורץ למקום הגבוה ביותר בשטח. המקום הגבוה ביותר בשטח זה בית הספר של מעלות, ואני מגיע באופן מקרי לבית הספר של מעלות, ואני נמצא שם, אני יורד, האוטו נמצא עוד קילומטר מאחוריי, ופתאום מתוך בית הספר פורצת אליי מורה ואומרת לי, מחבלים תפסו את הכיתה שלנו שישנו בחדר ההתעמלות של בית הספר, ונתנו לי מכתב, קח אותו. ואני מסתכל על המכתב ואני רואה שהם מבקשים בני ערובה, הם מבקשים תמורת בני הערובה לשחרר את הילריון קפוצ'י ועוד כל מיני קוזו קמוטו. ואני אומר למישהו לקשר דווח, ואני אומר לחבר'ה שלי, בואו ניכנס. ואני מודיע שאנחנו נכנסים, אני מסדר אותם בסדר תנועה ומתחילים ללכת. ואז מגיע ג'יפ עם המח"ט של המקום, ותופס אותי בחגור, אומר לי, אתה לא נכנס. אני אומר לו, למה? כי זאת הפקודה. מחכים לסיירת מטכ"ל שתיכנס. אני אומר לו, אני נכנס, יהיה פה טבח. אומר לי, אתה לא נכנס, ונותן לי את אלוף פיקוד צפון. או את הרמטכ"ל, זה היה בכל אופן מות הגור, אני לא זוכר מה הוא היה אז. אומר לי, אתה לא נכנס, רמטכ"ל כבר הוא היה. כן, רפול היה אלוף פיקוד צפון, נכון. אני אומר גם לא, זאת שגיאה, אסור לחכות, הם לא מוכנים, עדיף שאנחנו ניכנס, זה אני אומר לעצמי, אני לא מצליח להסביר לו, עדיף שאנחנו ניכנס, ולמרות שאנחנו לא מוכנים, אנחנו יכולים לעשות את העבודה הזאת, אנחנו צבא, אם תחכה ותיתן להם להתארגן, יהיו פה עשרות ילדים הרוגים. טוב, דעתי לא מתקבלת, אנחנו מקיפים את המקום, מגיעים כל הגנרלים, מגיעה סיירת מטכ"ל, ומחכים לשלב
שבו סיירת מטכ"ל יהיו להם 2 מחבלים לפחות על הכוונות. בהתחלה הם רצו 3, ירדו ל2, ואז באיזשהו שלב נפתח את הפעולה, הם יורים, כלי הנשק שהם לא מאופסים, אחד מהמחבלים נהרג, השני נפצע, והוא והשלישי מתחילים לרסס את הילדים בחדר, בכיתה. כוח של סיירת מטכ"ל שמנסה להיכנס מהחלון בפיקוד בוקי בצר לא נכנס. הנימוק שלהם זה היה כי ירו מהחלון החוצה. וכוח של בחור בשם גלעדי מהסיירת מטכ"ל עולה למעלה אבל טועה בקומה. וההגעה לחדר היא מאוחרת. וילדים פצועים עפים מהחלון בקומה השנייה, ואנחנו מפנים אותם החוצה, ומה שנותר לנו היה בעצם לפנות נפגעים. היו שם כ30 הרוגים ביום הזה. ההוראה שנתן רפול בגמר התחקיר המיידי שהיה שם בשטח היה שעושים את מה שאני אמרתי, והכוח הראשון שנגיע הוא הכוח שנכנס, ויחד עם זה מכינים את סיירת מטכ"ל יותר טוב שהיא תהיה מסוגלת לבצע פעולות כאלה ולא בצורה פרוביזורית כמו שזה היה עד אותו שלב. לא שאני מאשים מישהו, אבל הם לא היו מוכנים לפעולות כאלה שהם כן הצטיינו בהם מאוחר יותר. ואז אנחנו בעצם בתקופה שלאחר מכן, אולי עוד איזה אפיזודה שהיא חשוב ללמוד ממנה. אחרי מעלות, כששכחה המהומה ופונו הילדים הפצועים וההרוגים, נשארו עדיין גופות המחבלים בכיתה. ורפול בא אליי ואמר לי, כולם כבר הלכו, אני גם כן מתכוון ללכת, תוודא שלא עושים שפטים במחבלים. אז אמרתי לו בסדר, והרגנתי כוח של שוטרים ששמר על היציאה מהבניין, וכוח של חיילים ככוח חיצוני לו, שעמדו בשורה עם הפנים לקהל, להמון. והכנסנו קומנדקרים ברוורס על מנת להוציא את הגופות, ואנחנו עצמנו היינו, כמו שאמרתי, לא נתנו להמון להתקרב, ושלחנו חוליה למעלה להביא את הגופות, וכשהחוליה עם החוליות עם האלונקות עברו, השוטרים התעללו בהם. החוליה הפנימית, השורה הפנימית, ההמון לא נתנו להם להגיע, אבל השוטרים שהיו הגוף הפנימי ששמר עליהם, הם היו אלה שירקו ובעטו והשתוללו על הגופות, ככה שאף פעם אתה לא יכול להיות מוכן לגמרי. היו הרבה מאוד פעולות אחרי זה של מחבלים שבאו לפעולות של פיגוע מיקוח. היינו מעורבים בדרך זו או אחרת בנהריה, ששם היינו אלה שביצעו את העבודה. בשתי מילים על מה אנחנו מדברים? תכף אני אספר על נהריה, על סיפור של סבוי, על הסיפור של בית שאן. כלומר, היינו מעורבים, לא שעשינו איזושהי עבודה, על הסיפור של בית שאן, שאנחנו באנו אחרי שמטכ"ל הגיעו לשם, על הסיפור של... היו אז הרבה סיפורים של פיגועי מיקוח שהמחבלים רצו לעשות.
היה את הסיפור בראש הנקרה, בנהריה, היה את הסיפור בסבוי, היה את הסיפור בבית שאן. בנהריה אנחנו היינו אלה שנכנסו לבניין, פעלנו אז בדיוק לפי ההנחיות שרפול אמר לעשות אחרי מעלות. כוח מחבלים בא מהים ועלה לבניין ברחוב ההגנה בנהריה. כוח של משמר האזרחי שהיה במקרה סגן אלוף דוב ירמיה היה בחוליה הזאת. הוא התפרסם מכתב שהוא כתב לדיין פעם. דיין התעסק עם אשתו, אז הוא כתב לו מכתב. זה מכתב מאוד ידוע, גם התגובה של בן גוריון לכל העניין. זה לא משנה, דוב ירמיה ראה שקורה משהו, ראה דמות בחלון ותקע על הישראלי שניסה להוציא יד ורגל, תקע לו כדור ברגל. המחבלים עלו לקומה השלישית, כוח שלנו הבין מה קורה, הגיע לבניין, נתקל, ירה, היו לו איזה 4 פצועים מרימון שהתפוצץ שם, ואז אני שהייתי לא בדיוק עם הכוח הגעתי לשם, ובסביבות 1 בלילה הוחלט שאנחנו נכנסים. רפול בא, נתן לי תוכניות לבניין, והסיירת נכנסה על מנת להוציא את המחבלים שהיו בעצם, התכוונו לעשות שם פיקוח. אנחנו עלינו בגרם מדרגות אחד עד הגג, והבנו שהם נמצאים בגרם המדרגות השני. הגענו לפתח של גרם המדרגות הזה. הראשון בחוליה אצלנו הלך בחור בשם דני סנש. אני בשלב הזה עברתי אותו, עמדנו שנינו משני צידי הפתח. פתחתי את הדלת, נורא צרור, פגע בדני, פצע אותו ונשלח רימון שגם הרג את דני בסופו של דבר. ואז המחבל יצא החוצה, אני פגעתי בו, התפתח שם קרב, היו לנו 5 פצועים בשלב הזה, גם אני נפצעתי, ירדתי למטה, הרגנו את יתר המחבלים, שיכול להיות שנפגעו כבר מההתקלות הראשונה, מהכוח הראשון שהגיע לשם, ובעצם בזה הסתיים הקרב. בשלב מסוים, בחור בשם מוטי זרנקין, סרן מילואים בתותחנים, רצה לעשות מעשה, ואחרי שהמחבלים עלו בגרם המדרגות למעלה, וכולם שמו שולחנות ופסנתרים על הדלתות שלא יפתחו אותם, ולא ייכנסו להם לבית, הוא אמר אני אעשה מעשה, הגיע לחלון, והוריד את אשתו ושני הילדים למטה, בסולם חבלים שהוא בנה מסדינים. הם הגיעו למטה, המחבלים הרגו את 3, ומוטי חטף כדור מדוב ירמיה שירה בו, הוא היה בחלון, הוא נפל לתוך האמבטיה. אני שכבתי אחרי זה שבועיים איתו בבית חולים, למדתי ממנו שיעור על כוח החיים, כי בבוקר אני נותחתי וחזרתי לחדר, והוא גם נותח וחזר לחדר, ומצאנו את עצמנו נמצאים באותו חדר, אני ילד בן 23, והוא בוגר שאשתו ושני הילדים נרצחו לו באותו הלילה, ואנחנו שוכבים ומדברים בחדר, שנינו. וגיסתו באה בצהריים
ואומרת לו, אני רוצה להביא לך מרק. אז הוא אומר לה, כן, תביא לי מרק, אבל עם לוקשים. אמרתי לעצמי, הבן אדם הזה, אשתו ושני הילדים נרצחו לפני 6 שעות, והוא מדבר עכשיו על לוקשים. זאת אומרת, הבנתי משהו על כוח החיות שיש באנשים. זהו, שכבתי בבית החולים, שכבתי 2 שבועות, חזרתי לסיירת לפעילות אינסופית של פעילות מבצעית מצד אחד ואימונים מצד שני. עשינו מספר פעולות בלבנון, הידועה ביניהם הייתה פעולה במג'ד אל-זון, הייתה פעולה שבוצעה בהליקופטרים בלבנון. אנחנו נסענו להביא את הסייען שמביתו יצאו המחבלים של החזית העממית שהגיעו למעלות. הבאנו אותו בלילה, הוא תוחקר במשך חודש, וחודש אחרי זה חזרנו לאותו כפר והשמדנו את כל האמל"ח שהיה באותו כפר, וחזרנו בכוח גדול יותר עם גדוד 51 עם יואב לוי, שבעצם היה קצין אג"ם שכבש את החרמון. בנגלה הקודמת הוא היה עכשיו מג"ד 51, וזאת הייתה פעולה במג'ד אל-זון, גם כן פעולה יפהפייה שמאוד הצליחה. תקופה של הסיירת הייתה תקופה מאוד אתגרית, מאוד מסוכנת, למרות שלא היה לנו פרט לסנש שנהרג פרט לסנש שנהרג בנהריה, לא היה לנו נפגעים במשך השנה הזאת, אבל היה לנו הרבה מאוד פעילות בכל הגבולות. החטיבה ישבה אז במתלה, ולא היה לנו כמעט מגע איתם. היינו בעצם פלוגה פלוגת הסיירת סופחה לפיקוד צפון, עבדנו ישירות מול רפול. מאוד אהב אותנו, מאוד אהבנו אותו, תקופה מעניינת. מודי, בפרק הזה, שיהיה הפרק הראשון, המפגש הראשון שלנו, שמענו מהרקע המשפחתי, הילדות, הפנימייה הצבאית, הגיוס לצה"ל, השירות בגולני, כולל מלחמת ההתשה, מלחמת יום כיפור, והמשך השירות בסיירת גולני והפעולות שהשתתפת בהן. בפרק הבא נמשיך ונדבר, נשמע את הסיפור שלך במילואים, המשך השירות ועל הפעילות האזרחית שלך. בשלב זה תודה. תודה לך.